במעבר לציק התנועים חשמליים חסכנו ארגזים של כסף, אין בשירות, אין בטיפולים, אין בדלק שרק עולה ועולה, והתאונות ירדו לנו ב-50%. מבחינת נוחות וטכנולוגיה, הכיסא עצמו הוא מאוד נוח, הממשק עצמו הוא מאוד נוח, מאוד מתקדם, כך שאנחנו יכולים לראות כל אופנוע איפה נמצא בשטח ולבצע פעולות נוספות מתוך האפליקציה עצמה. הדבר השלישי זה השירות שלהם. הסיירת שלהם מגיעה לכל מקום, בכל שעה כמעט, ונותנת את השירות ברמה הכי גבוהה. ואם אנחנו נתקעים באחד הכלים שהוא לא זמין עכשיו לפעולה, יכולים להביא לו משהו חלופי, וזה היתרון הכי גדול בשוק, לדעתי. אנחנו ככה אנחנו מנצחים את כולם.